בשביל לקבל איזה 25 סנטימטר, אם אתה מתעקש לתרום את זה, אתה צריך קצוץ. שקצוץ יכולה להיות גם תספורת עכשווית איכשהו? זה מה שהוא רוצה. לא קצוץ גלח. לא, בטח שלא גלח, אבל קצר. ברמה של קצוצים, קצת יותר ארוך משלי. גיא, חיוך אתה זוכר? מה? את החיוך אתה זוכר? אמר לי בדרך שהחיוך עוזר לו להעביר את זה טוב. אם נזכר לאיזה מטרה זה עולה. זה הפינוק, תהנה. אתה יודע איזה מוזר יהיה לך לחפוף ראש מהיום בערב? זה פתאום יהיה קר מאוד. כן, צ'יק-צ'ק. כמה שנים גיא שהוא לקח לך? מה? לגדל, אתה זוכר? זה היה 5 שנים? 5 אתה חושב? יותר. פחות אני חושבת. יותר. כן? כן, אמא, אני זוכר שהייתי לפחות בדימוי, לא הסתפרתי. זה היה איזשהו פורים שהחלטת שאתה לא מסתפר. לא, לא מדמולי לי. קיצור, אתה לדעתי בבית קשת. לא, זה היה מהגן. כן? מהגן לא הסתפרתי ואמרתי. מה העניינים? איך אתה מרגיש? לא, אני מגיעה לעשות ככה וכל... זהו, יש פה על הילד. אמא, אני כמו גילי. כמו גילי? אה, כן, זה תספורת כמו של גילי. תגיד מה אתה רוצה? לא, אני רוצה שאני אראה את הדוגמה. של דוגמה? אתה תגובה. מה שלומך? איך הלב? אתה נושם? נגמרו הימים של ילדה, בואי הנה. יש בנות שלא אוהבות. אני בן. עכשיו כאן אני מסתכל עליך. נראה מי תעלה אותך לבדת. מי תעיז לעלות אותך לבדת משמע. באמת שהוא אמר כבר ממש מוקדם שאת הסרט שלו הוא יתרום ל... זה אמור להיות אינטרומי. כמו הדגמן. בשביל חרוץ בהם. אפשר בישביל? אפשר עם משהו... זה לא יהיה בלגה? לא, קיבלתי שזה יהיה... אפשר לשים קצת ג'ל, גיא צ'וק, ואז זה טיפה... זה מספיק קצר לך ראש? כן, לא פשוט. קוצים. לא קוצים, זה יש לו כזה... יש לו כזה מנגל כזה מקדימה. אני לא אוהב קוצים. גיא, כמה כאילו ירדו לך מהראש? אלף ספרים לא יצליחו לספר אותי.
נקי.